יש פה את אורי דהן שהציל משריפה של האוטובוס שהייתה ביום שישי האחרון 20 אנשים. אתם יודעים, תושבי טבריה מיומיים בכניסת שבת הייתה שריפה של אוטובוס עם 20 אנשים בתוכם, 20 יהודים שהיו בדרך שלהם לשבת, ואני כמו עוד אנשים שהיו שם ובאו לחלץ, חילצנו אותם מהאוטובוס שהתחיל לבעור. אסון נורא, נמנע 20 יהודים יכלו ללכת. אני מאמין שכמו שהם ניצלו. מי שמציל אדם ממיתה, כל המציל חברו, כאילו קיים עולם מלא. אתה יכול לקבל כעת רוח קודש מהשם. אם אתה מנצל בראשי של אדם, אתה יכול לקבל ברגע זה להיות דברים אחרים. Oi, oi.